תודה רבה נאור. אני שוב מזכיר לכם, בשבוע הבא אנחנו זזים באופן חד פעמי ליום ראשון עקב החג, אז במוצאי החג השני אנחנו נהיה פה כמו בכל שבוע ונראה את כל מדינת ישראל שכפר סבא יש רק אחת. הנואם האחרון לערב הוא מנהל בית ספר, הוא מנהל את קשרי החוץ של יד ושם והוא מג"ד במילואים. שיה בן יהודה, בבקשה. ערב טוב ושבוע טוב, לוחמות ולוחמי החופש, חברותיי וחבריי הנאבקים על עתיד הארץ הזאת, על אופייה של מדינת ישראל כפי שקיבלנו מהורינו, מדינה יהודית ודמוקרטית ברוח מגילת העצמאות. לפני זמן קצר בצאת השבת עשינו הבדלה ואמרנו המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך. אנו כאן להילחם יחד כנגד כוחות החושך וכדי להבדיל בין האור ובין החושך. הנני העני ממעש, יאמר החזן בתפילות ראש השנה ויום הכיפורים. הנני העני ממעש, אומר אני כשאני עומד בפניכם, בוש ונכלם מהתנהגות חלק גדול מהציבור הדתי שממשיך ללכת בעיניים עצומות ואולי גם פקוחות אחרי מנהיגי השקר שלו, אחרי מחרחרי ריב ומדון, אחרי זורם מוות, עושקי גר יתום ואלמנה. ואני שואל, הזוהי היהדות? שנים שראש הממשלה בנימין נתניהו מסית ומפלג את הציבור כשהוא אומר עלינו, על מרבית העם, שאנחנו שכחנו מה זה להיות יהודים. אנחנו אומרים לו, לך מכאן, לך. מה שאנחנו שכחנו אתה עוד לא למדת. שקרן, נוכל, רודן, המנסה לרמות את אזרחי המדינה ואת כל העולם. שנים שאתה פועל להחריב את כל מוסדות השלטון, לפגוע במנגנוני השירות הציבורי ולהרוס את סמלי השלטון. השתלחת במשטרה, עמדת בכניסה לבית המשפט וקראת כנגד מוסדות המשפט, ולאחרונה שיסית את מקורביך בצבא העם בצה"ל והאשמת את צה"ל ומפקדיו בחוסר נאמנות. בושה. אני פה יחד איתכם ועם ציבור דתי שיהדותו שונה, יהדות מכילה, יהדות מכבדת, יהדות פלורליסטית, יהדות המכירה בכך שכולנו נבראנו בצלם אלוהים ולכל אחד הזכות לחיות על פי דרכו, נטייתו ואמונתו. יחד, תודה. יחד אנחנו נלחמים על עתידה של מדינת ישראל. אנחנו פה להיאבק ולנצח ולהבטיח שמדינת ישראל תהיה ראויה למחיר הכבד ששילמו חברינו שלא חזרו משדות הקרב.
אנו נלחמים על הדמוקרטיה של המדינה. לא ניתן ליריב לוין וחבר מרעיו להרוס את הדמוקרטיה, כי לנו יש רק דמוקרטיה. לא ניתן לאנשי היהדות המשיחית שיוצאים בערב שבת אחרי שקיעת החמה עם מכלי דלק לראות את צונם ולשרוף את בתי שכניהם בכפרים הערביים. לא ניתן להם, לא ניתן להם ללמדנו מהי יהדות ומהי דמוקרטיה. מי הרבנים שפוסקים פסקי זדון כאלו? בושה וחרפה. לא ניתן לגזענים כמו סמוטריץ' וחבורתו ללמד אותנו מהי היהדות ומהי דרך ארץ. אנחנו מקבלים כל אדם כי כולם נבראו בצלם אלוהים. מי שאומר שאשתו שילדה לא יכולה לשכב בחדר עם יולדת ערבייה אינו ראוי להיות מנהיג. טרוריסט שתמונתו של הרוצח הרופא דוקטור ברוך גולדשטיין הייתה תלויה בביתו אינו ראוי לשמש כשר בשום משרד. עבריין מורשע אסור שיאמר לשוטרים כיצד לנהוג. זו בושה. עבריין מס שכבר ישב בבית הסוהר אסור שישב במקום בו מתקבלות החלטות על חלוקת כספי הציבור. הוא וחבריו רוצים לשדוד את הקופה הציבורית כדי למנות לנו עוד רבנים. הם רוצים להשתמש בכספי הציבור כדי להיטיב עם המקורבים להם. ואני שואל, מה בין זה ובין היהדות? שרים וראשי מפלגות שלא שירתו בצבא לא יקבלו החלטות ויחוקקו חוק שישלח אותנו, את ילדינו ואת נכדינו לצבא, והם ישבו וילמדו בישיבה. אני למדתי בישיבות, למדתי תורה במשך שנים ואני עדיין מתחיל את היום שלי בלימוד. מעולם לא חשבתי שזה צריך או יכול לעשות על חשבון הצירות הצבאי. שירתתי כחייל במלחמת יום כיפור, כמ"פ טנקים אחרי מלחמת יום כיפור או כמג"ד שריון במילואים. השירות היה עבורי מצווה להגן על המדינה ואזרחיה, אפילו הם יושבים במקומות שאני משוכנע שלא ראוי שישבו שם יהודים. חבריי וחייליי ידעו שכשאני במילואים אני מגיע לכל מקום, אך כשאני לובש מדים רגליי אינם דורכות במקומות האלו. מה קרה? מה קרה לציבור הדתי ולמנהיגיו? מה קרה לרבנים שחותמים על עצומה להקלה בתנאי המאסר של רוצח משפחת דוואבשה? מה קרה לפרופסורים עם הכיפות שמצטרפים לחתימות? על זה כבר אמר הנביא יחזקאל, עמדתם על חרבכם, עשיתם תועבה, ואיש את רעהו טימאתם והארץ תירשו. עמדתם על חרבכם ואת הארץ תירשו. זו ירושה של הארץ שהיא מתועבת. יחזרו הרבנים והמנהיגים ויקראו את המחיר אותו נשלם אם ניתן למעשה הנבלה האלה לעשות. כשמנהיגים ורבנים כאלו מובילים את הציבור, אין זה פלא שמותר לפגוע בערבים,
אין זה פלא שמופתר לפגוע בנוצרים או במיעוטים אחרים ובמקומות הקדושים לדתות האחרות. אין חדש תחת השמש, הזהיר אותנו הכותב של קהלת. מחבר ספר קהלת הכיר את השליטים הרוצים להרוס את מערכת המשפט. ועוד ראיתי תחת השמש מקום המשפט שם הרשע ומקום הצדק שם הרשע. ידע קהלת שבהיעדר מערכת משפט עצמאית יבואו מנהיגים ויהפכו את מערכת המשפט למקום של רשע שאין בו צדק. נשות המשפט הם כמו הילד המחזיק את אצבעו בסכר ולא נותן למים לעבור דרכו ולמטתו. תרימו את הדגלים לכבודן. אשרי שזכינו בהן. נעמוד כולנו יחד כחומה בצורה בפני הרוצים להחריב את מערכת המשפט, וכל זה כדי להציל את הנאשם. הנביא ישעיהו שראה את ירושלים ערב החורבן, ראה עיר וארץ שמנהיגיה ירדו לשפל המדרגה ולא היה מי שיעצור באדם. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט צדק ילין בה ואתה מרצחים. כספך היה לשיגים, שבעך מעול במים. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ושלמונים. מי ישים למושחתים שלנו מראה מול העיניים ויוכיח אותם כפי שהוכיח הנביא את מנהיגי דורו? מדוע רוצים הם לפגוע במערכת השידור והעיתונות החופשית? כל זה כדי שיוכלו להמשיך ולדרוס אותנו ולהמשיך במעשה השחיתות, במעשה ההדרה ובמדיניות של אפליית המיעוטים והפגיעה בערבים. אנחנו נילחם כדי להבטיח עיתונות חופשית. גוש אחד ביחד ננצח. השבוע הקרוב, כפי שכבר הוזכר, הוא שבוע הרי גורל. נעלה לירושלים, נתייצב לצד שופטי בית משפט העליון ונאמר להם חזקו ואמצו, ציון במשפט תיפדה. אנו עומדים בפני השנה החדשה. אנו צריכים לזכור שיבואו ימים אחרים. חכמים קבעו את ראש השנה ביום סיום הבריאה, בריאת העולם, ביום בריאת האדם. השנה היהודית לא מתחילה בפסח, זמנו של התחלת העם. השנה היהודית מתחילה ביום שבו החלה האנושות, כדי לומר לנו שלפני שאנחנו עם, קודם כל כולנו בני אדם. הלוואי ובעלי הכיפות והנספחים להם יפנימו את המשמעות של ראש השנה כיום תחילתה של כל האנושות, של כל בני האדם. נייחל לימים אחרים ונזכור שעלינו תהיה אחריות לשנות, כי אנחנו ננצח. עלינו תהיה אחריות להבדיל בין אור לחושך, להאיר את החושך ולשקם מחדש ולבנות את החברה שלנו. אני זוכר את השנים בהם הייתי מנהל בית ספר לפני כמעט 40 שנה, ויחד עם הורים הקמנו את בית ספר אפרתה בשכונת בקה בירושלים. בית ספר שהיה פתוח לכולם, דתיים, חילוניים, מסורתיים, קונסרבטיביים, אשכנזים, ספרדים, כולם, כי כולנו בני אדם.
וכל אחד מאיתנו מאמין בדרכו שלו, ולכולם יש מקום. את זה אנחנו צריכים יחד להבטיח. זו החברה והמדינה שנצטרך לבנות. שנה טובה לכולכם ותודה רבה.